לקחת לי! היי, תראי, זה היה שלי! אורי, פשוט תעשו עוד בועות. מה קרה, אריאל? נשפך הכל? לא שזמך לו. הוא בקושי עושה טוב. יש לי 3 פה. כמה בועות, לולי? עושים המון בועות, נכון? כמה בועות. איך זה יתראה? ביבה, תפסתי. יש, אני תופס המון. תראי כמה החזקתי. בוא נפיל את זה לשעבה. לא! לא להפיל לשעבה! היי! זה נכבוד לנו! קרני! יש! איך את עושה כל כך הרבה? אני אקבל את זה הרבה בזמן ממש. אני אחכה עד שיקבל יום הולדת. זה ממשיך לעוף, לולי. זה בסדר. דורי! כמה בועות. היי! קרני! כמה בועות. וואו, דורי, כמה בועות את עושה. אני טובה בזה. כן, מעולה. אני אחכה עד שיגמר יום הולדת. אני צריך יום. וואו, איזה יופי, כמה בועות. לא צריך להכין מכנסיים. תחליף לי. זה תכף יתייבש מתוק. לא, תחליף. קרני. תחליף. טוב, תבקש את מין. מה, ברח לו פיפי? לא, נראה לי סבון. פח לו סבון. בועות. שזה אותו? איזה סבון? של